ברוכים הבאים למשחק כאן קניון. אתם רואים כאן את לוח המשחק. לוח המשחק הוא בעצם קניון שיש בו חנויות לפי סדר האלף בית, החל מבגדים ועד בתכשיטים באות תף. משחק שמטילים בו קובייה ומתקדמים עם חיילים. המשחק נועד לשני משתתפים. לכל משתתף יש אפשרות לאסוף דיסקיות בצבע של החייל. יש לנו כאן בדוגמה אדומות וצהובות. יש לנו משימות ויש לנו לוח לרשום. לוח רישום למחירי החנויות. ועכשיו נראה איך המשחק עובד בעצם. כל משתתף מטיל קובייה, נגיד יצא אחד, מתקדמים לחנות הראשונה, חנות הבגדים. דבר ראשון צריכים לשלם. כמה משלמים? בקובייה יצא אחד, אז יש לנו כאן שטרות, וזה בדיוק אותו הדבר, משלמים אחד, ואנחנו מחפשים בטבלה של עלויות. את הבגדים כותבים את המחיר אחד, ומשלמים אותו, אמנם לא לקופה, שמים את הכסף בצד, ואז אפשר לעשות משימה. יש לנו כאן, לכל חנות יש 4 משימות אפשריות בכל מיני תחומים של השפה. למשל, חנות בגדים, יש לנו כאן משימת שליפה, משימה של ערנות מורפולוגית, מה יוצא דופן, ובשביל מה צריך. לאחר שמבצעים את אחת המשימות ניתן לכתוב על הכרטיסיות, זה מחיק, יש לנו פה גם טוש, מקבלים בעצם את הבונוס. למשל, אני באדום עשיתי משימה מהבגדים, ואז שמתי לי בונוס. זה אומר שמי שנכנס לחנות צריך לשלם לי מה שכתוב כאן, שזה 1, ועוד 1 על הבונוס, בסך הכל 2 שקלים. נעשה דוגמה מעוד חנות, נגיד יצא לנו 4, 1, 2, 3, 4, הגעתי לחנות יום הולדת, אני רושמת בטבלה 4, שזה מה שיצא בקובייה, ובוחרת משימה. יום הולדת, לכל חנות יש כמובן את הצבע שלה. בחנות יום הולדת יש לנו עוד פעם שליפה, תיקון של טעות תחבירית, פתרון בעיות שזה פרגמטיקה, ודומה ושונה. לאחר ביצוע המשימה שוב מקבלים בונוס. המשחק מסתיים כאשר לאחד המשתתפים יש 10 בונוסים. עכשיו רציתי להראות לכם עוד דברים. למשל, יש לנו כרטיסיות גדולות, שבנוסף ל4 משימות שיש לכל חנות, לחלק מהחנויות, ל12 חנויות יש גם משימות. סליחה, יש פה כל מיני פריטים מהחנות, שאפשר לעבוד פה על הגדרה, שאחד המשתתפים בוחר משהו ומתאר אותו, והשני צריך לנחש במה מדובר. אפשר גם לעבוד פה על כתיבה, אפשר לעבוד על הוראות, כל מיני דברים. ויש לנו הרחבה למשחק, שאפשר לעשות אותה במחשב או באייפד. כאן זאת ההרחבה של המשימות האלה, שהמשימות לכיתה א' עד ג'. ופה במקום 4 משימות לכל חנות, אם נפתח איזושהי חנות, אנחנו נראה שהתפריט הרבה יותר גדול. יש לנו כאן שליפה, הגדרות, מורפולוגיה, מודעות פונולוגית, אבסורדים, דומה ושונה, יוצא דופן, פתרון בעיות. לכל חנות וחנות יש את התפריט הזה. אפשר גם לשחק את זה בנפרד ללא הלוח, ופשוט אוספים נקודות. יש פה לוח ניקוד, אחרי כל משימה גוררים לב ללוח הניקוד. ואם עובדים באמת בלי הלוח, אפשר גם להפעיל פה גלגל מזל כזה, שבוחר באיזה חנות אנחנו נכנסים. ובנוסף, כמו שאמרנו, המשימות האלה זה לכיתה א' עד ג'. יש למשחק גרסה לגדולים יותר, שהיא נמצאת רק באייפד או במחשב, לכיתות ד' עד ו', ופה יש 9 משימות לכל חנות. זה כולל הגדרות בכתב, שליפה בכתב, מורפולוגיה, מצא את ההבדלים, כתיבת הגדרה למילון, קפד ראשו, לקרוא בדיחה, לקרוא טקסט סיפורי ולהבין, וטקסט מידעי, עם טיפה שינויים בין חנות לחנות, אבל בגדול יש 9 משימות לכל חנות, וגם פה אפשר לצבור 10 נקודות כמו שיש בלוח.
בגרסה של הגדולים יש לנו שטרות שהן בעשרות. זאת אומרת שאם יצא בקובייה 5, אנחנו משלמים 50. אם יצא בקובייה 4, 40, ואז התוספת לכל חנות שנכנסתם אליה, אם היא שייכת למישהו אחר, מוסיפים עוד 10 שקלים. אבל בעצם המשחק זה לא משנה כמה כסף יש, פשוט מי שמרוויח ראשון את 10 בונוסים הוא המנצח. בהצלחה.